שלום, שמי יורי, אני הולך להציג את מה שעשיתי בעבודה של עמדת מכונה. אה, קודם כל אימפורטים, אין שום דבר חריג, sklearn, פנדה, סיבור, נמפי, מטפלוטליב, לפי מה שהרשיתם. הייפר פרמטרים, הייפר פרמס, השתמשתי בהם לאורך המודל, רנדום סיד, פשוט 2025, לא קריטי, אפשר לבחור פה כל מספר או לשים פה רנדום. סתם לעקביות שלה בזמן העבודה, יותר נוח לעבוד ככה, והסקיילר הקבוע שהשתמשתי בכל המודלים, שזה הסטנדרט סקיילר. טוב, חלק ראשון, הטעינה של המודל. קיבלתי דאטה-סטים מוכנים, מופרדים מראש לטריין וטסט, לא צריך להפריד, לא צריך לעשות 20%, 80%, או שום דבר בסגנון, פשוט טוענים את מה שקיבלנו, אז יש לנו טריין וטסט, הדפסה של 5 שורות ראשונות גם שלו וגם שלו, וספליט. ספליט כי אנחנו רוצים לשמור את הלייבלים בנפרד מהדאטה. אז הנה הדפסות 5 שורות, 5 שורות, לא משהו מעניין. חלק שני זה כל הגרפים שלנו. אז בר צ'ארט. בר צ'ארט מראה לי עד כמה יש חלוקה שווה, במקרה הזה חלוקה יחסית שווה בין הקלאסים בטרינסט. אז באמת יש חלוקה יחסית שווה, יש קצת פערים בין 1 ו-2 בקלאסים, אבל לא משהו חריג מדי, לא שיש לנו פה קלאס 1.60 וקלאס 2 על 10, אז באמת אין מספיק דוגמאות ל-2, סך הכל חלוקה טובה. פירסון היט קורליישן מאפ. זה מראה לנו עד כמה יש קורלציה בין הפיצ'רס, אז לצורך העניין איפה שיש אדום זה אומר שיש קורלציה מאוד גבוהה של 1, לצורך העניין פלייבנוידס וטוטל פנולס קורלציה מאוד גבוהה, זה אומר שאם הפלייבנויד יהיה מאוד גבוה, אז גם הטוטל פנולס הולך להיות גבוה ולהפך, ממש נעים באותו דרך מבחינת ערכים. לעומת זאת, אם נלך על קורלציה שלילית, כמו איפה שיש ריבוע כחול, שזה Q לצורך העניין, לעומת מליק אסיד, אז אם ה-Q יהיה גבוה, אז המליק אסיד יהיה נמוך, וכן זו הדרך. איפה שלבן, אין באמת קורלציה, זהו. IQR Box Plot, בעיקר מראה את האוטליירים, נגיד שיש לנו 6 אוטליירים כמו שאפשר לראות, זה מראה גם בערך לאיזה כיוון זה נע. לא, אתה לא מגלה פה יותר מדי, אתה מגלה שיש יחסית אאוטליירים בגלל אש והדבר הארוך הזה, כל השאר נראים בסדר. סקאטר פלוט, PCA סקאטר פלוט, לפי ה-PCA אנחנו רואים שהחלוקה בין הקלאסים יחסית טובה, יש ממש 3 קלאסטרים יחסית מובנים, שקלאס 1 יש לו טיפה אאוטליירים, לא יותר מדי, זה אומר שהולך להיות יחסית קל לאמן את המודל הזה. מה יש פה? אוקיי, variance plot, אז זה, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים בערך ב-7-8 PCA, אנחנו מקבלים באמת 90% שונות. אומר שאפשר להשתמש במשתנים בראשיים ב8, מספיק, זהו, סתם לנראות של העין, מקבלים 90% ב8 משתנים, 7-8 ערכים. פה רשמתי את המסקנות שלי, מה בחרתי בסוף להשתמש בו, כאילו לא מה בחרתי, זה מה שבסיד הספציפי הזה הגריצר CV החזיר את כטופ סקור, F1 סקור, הנה מה קורה F1 סקור. אני רשמתי פה גם שמבחינת ה-PCA, מבחינת ה-PCA, בין אם זה שום בחירה, כאילו פשוט תשתמש בהכל, או מ-90% שזה במקרה 7 או 8, משהו בסגנון, או לעומת 8, נראה לי ש-90% ו-8 זה אותו דבר בדיוק, כן? אבל הם קיבלו את אותו F1 סקור, אז הוא פשוט כנראה הלך על הכי גבוה מביניהם בטבלה, שיהיה למטה, וזה ענן. אבל כל אלו קיבלו את אותו סקור. קצת הסבר על האלגוריתמים שהשתמשתי בהם, במודלים, והייפר פרמטרים שהשתמשתי בהם. אז פה אני מתחיל לבנות את ה-Grid Search CV, זה הפייפליין שלו, הסקיילר שאתה הולך להשתמש בו, שאני הגדרתי אותו בהייפר פרמטרס כהסקיילר הסטנדרטי. PCA, הרנדום שלו הולך להיות הסיד שהבאתי לו מקודם, 2025, וגם הלוגיסטיק רגשן, לוגיסטיק רגשן, זה פשוט פלייסהולדר, ה-Grid Search CV צריך פלייסהולדר, אז סתם שמתי את זה, יכול להיות כל דבר אחר.
בסוף כשאנחנו מפעילים, הגריד סרצ' CV עובד, הוא מחליף את זה לפי הפרם גריד. אז סתם, אם יהיה פה SVM, אז יהיה SVM במקום, הוא מחליף את זה לבד, זה פשוט התחלתי. זה הפרם גריד, זה המודלים שבחרתי ואילו פרמטרים אני הולך לשנות בהם. לוגיסטיק רגרשן זה שני אלו. רנדום פורסט, משהו שלא, למדנו מה זה עץ החלטה, אבל לא למדנו מה זה רנדום פורסט. הוא פשוט בונה מספר עצים, הוא משתמש בסוג של דאטה סט שונה לכל אחד מהם, הוא בונה דאטה סט בצורה קצת שונה. הוא לקח את הדאטה סט שלנו ובונה אותו דאטה סט עם אותו מספר דוגמאות, אבל כל דוגמה הוא כאילו אומר האם הוא תופיע או לא. עכשיו מה זה אומר? יכול להיות שיש לך דאטה סט, שוב יהיה לך דאטה סט באותו גודל, אבל יש לך דוגמאות שהן חוזרות על עצמן. ואז הוא פשוט באופן אקראי מוריד חלק מהפיצ'רים וככה הוא בונה את העצים שלו. ובסוף מכל העצים הוא לוקח את לצורך העניין אתה מקבל שמכמות כזאת מסוימת של עצים זה הקלסיפיקיישן שלו, ולפי זה הוא הולך לעשות קלסיפיקציות לנתונים שתשלח לו. מספר העצים בעץ, עומק כל עץ, זה הפרמטרים שהגריד סרצ' ציבור ישחק בו. האמת יש פה הרבה, יש פה 5 כפול 5 כפול 5, 5 בחזקת 3, אופציות שונות, רק לרנדום פורסט. SVM, K-Nearest Neighbors ו-Naive Bias. גם נגיד ל-KNN יש פה בחירה איזה סוג מרחק אתה הולך להשתמש בו, אוקלידי או מנהטן. זה מה שביקשתם F1 סקור, זה ה-5-fold cross validation, כל זה בשביל הגריד סרצ' CV שהנה הוא ממומש כאן. אתה עושה פיט עם הטרינסט והלייבלים שלו, וזהו, זה מה יש לי פה. יש לי פה ריפורט, סבבה. וזהו, בעיקרון אפשר לראות פה את הריפורט ומה שהוא בחר שהוא יהיה הכי טוב, שזה הנה הטופ סקור. אז ממש פה יש לך פיצול של נגיד מלוגיסטיק רגרשן, כאילו הטופ שלו, ואז יש לך את ה-SVM שהנה הוא נמצא פה, גאוסיאן נייב בייס, KNN. הולכים לפי ה-F1 סקור וזה מי שניצח, שזה הלוגיסטיק רגרשן. CLF C של 0.01 וללא PCA components, אתה משאיר את כל הזה שלך. האימון עצמו, הנה אנחנו מאמנים את המודל לפי מה שקיבלנו פה, וזה מה שהשתמשתי, פשוט פרינט למה שהשתמשתי, וזהו. מפעילים עליו את הטסט ועושים אבלואציה ועושים פרינטים יפים שמסבירים מה קרה שם באבלואציה. אז הנה החמש דוגמאות הראשונות שרצו בטסט. ציפה 1 ציפה 2 קיבל 2, ציפה ל-0 קיבל 0, ממש כאילו 1 ל-1, קלה יפה. F1 סקור זה מה שהכי מעניין פה לדעתי, שזה 97.3%, מדהים, עדיפות. Confusion Matrix, הדפסה שלה, מדהים, יש רק טעות אחת, הלייבל היה 1 והוא חיזה את זה כ-0. זהו, זה כל הפרויקט, זהו.